זו קולגיאליות. אני יושב שעתיים ומכין שיחה ביקורתית על הערכות להוראה בתשפ"ב, שולח לכם כמה שאלות כדי להיות מדויק, מתריע שזה אולי קצת מאוחר מדי בשביל להיערך, ואתם אשכרה מקשיבים לי ונותנים מענה מיידי לביקורת עוד לפני שכתבתי אותה. זו קולגיאליות, ככה הורסים לי שעתיים של הכנה לשיחה. אתם יודעים, אולי בכל זאת יש טעם שאומר כמה דברים. אנחנו כבר פה, המצלמה כבר דולקת. ומה, לעם הגדול שיושב באקדמיה, לא כדאי לשמוע, כדאי. הסכיתו ושמעו. תעדכן את הקורסים שלך בשנתון. צ'ק. תעדכן את הסילבוסים לקורסים. צ'ק. תערך להוראה בזום. מה זום? מה עוד פעם זום? לא היה לכם מספיק בזום? הלא הבטחתם לנו שאנחנו חוזרים לכיתה, שלא תהיה הוראה מרחוק, שהיברידי זה קשקוש, אמרתם, שזה לא מוצלח. לא, באמת, כל הזמן שידרתם לנו שהאקדמיה חוזרת רוורס לנורמלי, להוראה של המאה ה-19 חוזרים. אפילו כעסתם עלינו שלא הגענו לכיתות בסמסטר ב', אמרתם שהיה אפשר ללמד פיזית. הכרזתם שזהו, שהחיסונים פה ושנשכח מזום, שנתכנן הוראה כרגיל. אפילו הצעתם שנמכור את המניות של חברות הטכנולוגיה החינוכיות, כי הייתם בטוחים שנחזור לגיר וללוח. אקדמיה, אמרתם, היא באישי, בפנים לפנים. האמת, גם אני אמרתי זאת בוועדה, אבל אמרתי עוד כמה דברים. על כך, מיד. היי, אוסקר שמוסקר, אם תלחצו לייק קטן למטה, אבא של אוסקר גם יהיה מבסוט, כי זה הלא צחוק הגורל. אנחנו מתכננים לחזור לנורמלי, והקורונה, כמו אלוהים, מתפוצצת מצחוק. אבל זה לא נכון, המשפט הזה, כי אנחנו בעצם לא באמת תכננו ונערכנו בצורה מלאה. אין לנו פלן בי להוראה בתשפ"ב. זה לא ישראלי בכלל לתכנן פלן בי. זה לא בדנ"א התרבותי שלנו, אנחנו אומרים. לתכנן ולסגור פינות בזמן, הכוונה. נגיע לאוקטובר, נראה מה לעשות. אולי בחגים נשלח לכם איזו הודעה. בעזרת השם, אנחנו אומרים, יהיה בסדר, די להיסטריה של הקורונה וזה. מספיק עם כל הגרפים והנבואות שכל הזמן מהלכים עלינו אימים. אבל ככה לא בונים הוראה תשפ"ב. אז כיתו ושימו, לפני שנה בגל השני של הקורונה הזמינו אותי לדבר באירוע פתיחת השנה של האחראים על קידום ההוראה במוסדות האקדמיים, באוניברסיטאות, במכללות. היו שם אח"מים, אפילו נציגים ממל"ג ות"ת היו. ואני מתתי מהתרגשות. אתם יודעים מה אמרתי להם אז לאחמיות ולאחמים? 3 חודשים לפני החיסון הראשון כבר אמרתי. לפני תשפ"א אמרתי. אמרתי להם שכנראה נלמד גם בשנת 2022 מרחוק. בתשפ"ב, לא בעוד חודש, פ"א אמרתי. בעוד שנה וחודש, פ"ב. לפחות חלקנו אמרתי, לפחות בחלק מן הקורסים. וצריך להיערך לזה כעת, אמרתי, בתחילת פ"א, כדי להיות מוכנים לכל תרחיש בפ"ב. אז כן, לקראת פ"א, אמרתי שלפחות צריך להיערך לאפשרות שגם בפ"ב נלמד מרחוק. הצעתי אז שצריך לייצר לסגל האקדמי איזושהי ודאות לגבי השנה הבאה, פ"ב, שבעוד זאת שדופקת לנו על הדלת בעוד 13 חודשים. ואת הוודאות נייצר, הצעתי, בעצם ההכנה להוראה בשתי פלטפורמה, בכיתה וגם בדיגיטל. כעת צריך להכין זאת, אמרתי. כלומר, אז בכניסה לפי א', כעת. והכי חשוב, הצעתי זה לשלב, שגם בכיתה יהיה דיגיטל. הייתה לי כותרת מהממת בשיחה אז. זמן 40, הוראה של המאה ה-19 בכלים של המאה ה-21. 19 ועוד 21, חשבתי, זו אחלה כותרת. זמן 40. זו עדיין כותרת טובה, זמן 40, כי ברוורס שערכנו לקראת תשפ"ב, מתוך האמונה בחזרה לנורמלי, לכיתה הטובה עם הגיר והלוח, ובכן אולי הזנחנו את האפשרות שזה יקרה, שהקורונה עוד תסתובב בינינו, שאולי באמת נצטרך ללמד גם בתשפ"ב, מרחוק, חלקנו, חלק מהקורסים שלנו, חלק מן הזמן. אני לא יודע מה איתכם, עשיתם צ'ק על עדכון הפרטים בשנתון? ראיתם כמה פרטים המל"ג מבקש שנמלא ביחס לממדים דיגיטליים בהוראה שלנו? למה? הם עשו מספיק במל"ג כדי לקדם את ההוראה שלנו בדיגיטל?
כבר לפני שנה הם הכריזו על 3% מן הקורסים בפולי דיגיטל, 30% עם רכיבים דיגיטליים בקורסים, אסינכרוני, סינכרוני, כל מיני מילים מסובכות כאלה, הם הכריזו כל מיני מילים עם הצעות, אפילו מימון הבטיחו לדיגיטל. אבל כששאלתי לפני 3 חודשים, בסוף השנה, אם ההצעה לקיים קורס דיגיטלי שיהיה פתוח לעולם כולו נדונה, אמרו לי שהמל"ג בעצם עוד לא החליט אם הוא רוצה דיגיטל. אולי החליט. ארגונים זה מפלצות, אולי מישהו שם למעלה רצה והחליט. וכל הרבדים האלה, המפלצתיים שמפרידים בין הלמעלה לביני, תשתשו את הרצון ואת ההחלטה שבין הוועדות עם כל הפקידים בדרך. אבל אני חש כמרצה קטן זה שלמטה, שאני קצת לבדי פה בסלון עם היוטיוב והמצלמה הדיגיטלית. אני נשמע לכם קטן אמונה, נשמע קצת מאוכזב מהערכות, וואלה. אבל זו לא ביקורת, מה פתאום ביקורת? ככה זה ישראל, מי כמוני יודע, זה עניין תרבותי של לך תבנה מדינה פה, לך תתכנן שנה קדימה. אז אני לא יודע מה איתכם, אבל כשעשיתי את הצ'ק על הדיווח לשנתון ואת עדכון הסילבוסים, והסתכלתי לערן סגלים בלבן בעיניים, הבנתי שאולי צדקתי בתשפ"א, שכנראה בתשפ"ב שוב אלמד בזום, לפחות חלק מן השיעורים או חלק מן הקורסים. אממה, יש קורסים שאלמד השנה, שלא לימדתי בשנה שעברה, ואם אדרש ללמדם מרחוק, אצטרך לפעול עם כלים דיגיטליים שהשנה לא עבדתי איתם. אז גם אם התכוונתי לשכפל השנה דפים, לערוך קריאת טקסטים מודרכת בכיתה, כמו שאהבתי לעשות בעבר ימי ביניימי שכמוני, הנה עליי להתכונן לאפשרות שהטקסטים הללו ילמדו בכלים דיגיטליים שיתופיים. לא אכנס כאן לפרטים, יש מומחים ממני. אבל הנה, היום אמצע אוגוסט 2021, 40 יום לזינוק, ועליי שוב ללמוד טכניקות חדשות, רק כדי להיות בטוח שאם אצטרך ללמד מרחוק, אוכל לעשות זאת גם עם הקורסים החדשים שאלמד השנה. לו נערכתי לזה עם תמיכה מוסדית במהלך סמסטר א' או ב', הייתי מרגיש כעת הרבה יותר נינוח. אבל מי רואה את פתיחת שנת הלימודים הבאה עוד באביב? תמיד מזנקת עלינו במפתיע הפתיחת שנה, בסיבוב שאחרי סוכות, כמה שאנחנו לא מתחמקים ממנה, שנת הלימודים מתחילה, ותמיד היא מפתיעה אותנו, שנת הלימודים שמתחילה. זוכרים? בסוף השנה האקדמית, בסוף יוני, כתבתי לכם מייל. אוקטובר זה כאן. כתבתי שצריך להיערך לתשפ"ב כאן ועכשיו, כי אתם יודעים מה קורה ב-40 הימים הבאים. אצלנו, בעברית, סוגרים את סוף אוגוסט, חופשה מרוכזת. אחרי זה יגיע אטרף של החגים. תמחקו לפחות שבועיים מספטמבר. משפחות וכל מיני ציקות על הראש. אז איך בדיוק אלמד בזמן הזה, איך לעבוד עם explain everything או עם איזה תוכנה אחרת לקריאה שיתוף? אז איפה אמצא כעת הדרכות קצרות שתאפשרנה לשדרג את ההוראה בכיתה או בזום? ואם האימה הגדולה באמת טיפול עלינו, לא הקורונה, ההוראה ההיברידית, לא כמו טבחים שבוע שבוע, גם זה סגנון, היברידית שאם נידרש ללמד גם בכיתה וגם לשדר מתוך הכיתה לסטודנטים שיושבים בבית בזום, די, תעזבו אותי, אני הולך לפקיד הפנסיה לבירור זכויות, פרישה מוקדמת, אולי אפרוש בשיא, מה אני צריך את זה? לא באמת, המחקר מראה שצריך למצוא פתרון לדבר הלא נורמלי הזה, להיברידי. ואם תרשו לי לנחש, לא עבדנו מספיק על הפתרון. אין לנו מספיק כיתות, אני חושש, לעשות את זה כמו שצריך. חשבנו שהקורונה זה פסה, אז הורדנו רגל מהגז. דינג דינג דינג, you've got mail, מוועדת ההוראה, שאני חבר בה אגב. בשנה הבאה לא תהיה הוראה משולבת היברידית סינכרונית, אלא אסינכרונית בלבד. ההחלטה הזו מבוססת על משובי הסטודנטים שמבטאים חוסר שביעות רצון מהשיטה שיוצרת הבדלים גדולים בין הלמידה בכיתה ללמידה בבית. אנו כן מתכוונים לאמץ את מודל ההוראה המשולבת, הסינכרונית שתאפשר צפייה בשידור חי ללא אפשרות להשתתפות פעילה. זה מיועד אך ורק למבודדים וכאלו. אז כן היברידי? לא היברידי? לא הבנתי. באשר לשאלתך על תשתיות, לפקולטה יש 20 חדרים עם ציוד צילום וזאת מתוך 45 חדרי כיתה.
20-45, זה ציון 40, זה לא ציון עובר ממש, לא אמרתי את זה. נכון, זה לא מספיק, ואנחנו עובדים מול ההנהלה כדי לרשת את כל הכיתות לקראת פתיחת השנה. הוועדה ממשיכה. האינטרנט זה עניין אוניברסיטאי כאוב וחשוב. הוגשה להנהלה תוכנית כלל מוסדית לעיבוי תשתיות האינטרנט. אבל הדברים מאוד יקרים ומאוד איטיים. אנחנו מקווים לבשורות טובות בקרוב. זה בעצם ביד הזאת. מה מקווים? לא עבדתם? לא התכוננתם לזה במרץ, באפריל, במאי, ביוני? הלו? היה מישהו בבית? במחלקה הטכנית? אני לא יודע מה איתכם, אני משלם על שתי תשתיות אינטרנט, כדי שאם חברה אחת תספק זרם חשמלי איתי, או שהפיוז יישרף להם וזה קרה, אז יש לי גיבוי, אפס תקלות היינו אומרים בצבא. גם שדרגתי להכי מהיר שאפשר, את הזרם, 220 וולט, אפילו בדקתי שאוכל ללמד מהחדר באוניברסיטה, שמו לי איזה משהו אינטרנט כזה בחוץ, הכל חזר, יש קשר בין המחשב, אפילו אחלה, לקחתי אחריות, המצגות שלי פצצה. אבל אני לא באמת יודע איך אלמד, מאיכן אלמד, כמה סטודנטים יהיו רשומים לקורסים, כמה יהיו בבית, ואיזו תשתית יש להם, לסטודנטים, אם הם יצטרכו ללמוד מהבית, לשמוע אותי מרחוק, מה שבטוח, שבין עכשיו לעשירי באוקטובר, אני מכין את תוכנית הקרב שלי בשני נתיבים. מה? למה אני אומר תוכנית קרב? לא יודע, ככה הייתי אומר ביציאה מהחדר, לקראת שיעור. יאללה, לקרב. אז יאללה, יש לנו 40 יום להיערך לקרב, ותכלס, תורידו לפחות 3 שבועות מזה. וצריך להיערך עם כמה אפשרויות להוראה, מקרוב או מרחוק, אפשרויות שגם נוכל להחליף בזמן אמת, בגמישות וללא אובדן איכות ככל הניתן. פה זה לא הרווארד, שם מחליטים, וזה רץ על כל השנה כולה. אצלנו מגיעים לגשר ומאלתרים, כל הזמן משנים. לפעמים זה אפילו יוצא טוב. זהו, אני את שלי אמרתי, כעת תאמצו לכם את דימוי הקרב הנוח לכם ותערכו לתשפ"ב, כי המל"ג לא יעזור לכם וגם לא סדרות נמוכות מאלוהי ההשכלה הממלכתית שלנו, גם הם לא ממש יעזרו לכם. זה עליכם להתמודד, אתם והחברים, ועליכם להבין כי בכל מה שקשור להערכות, להוראה, אוקטובר זה כבר מזמן, כבר כאן. עד לשיחה הבאה. אני פרופסור גד יאיר.